הנה, זה התחלה. ירדרון, די. עכשיו הוא עף, עכשיו הוא מסתובב, עכשיו הוא נוחת, עכשיו הוא מסתובב ועכשיו רואים רגליים, רואים עוד ברקע רגליים. מכונית שחורה, רואים איש שמן, עוד פעם רואים את האיש השמן, עכשיו הירדרון עף, אתה גם תביא את זה לנוני בצהריים? אחרי צהריים? אם הוא ירצה, אז הוא צריך לעבוד. ואתם עושים, עכשיו הוא עף, או, עכשיו הוא סיבוב. מסתובב, עכשיו רואים מישהו עכשיו רוקד, והאיש הזה זה אני, הקריין, עכשיו הוא סתם, אופס, עכשיו הוא הייתה- עושה סלטה, עכשיו הוא מסתובב זה ורואים מגניב, עכשיו... אנשים, עכשיו מישהו בורח, עכשיו יש איש ליד השני ורואים מי מטיס, עכשיו זה מסתובב, עכשיו רואים שני אנשים, מי זה אנשים? זה אתה. אני יודע, זה עם השיער הצבא, זה עם החולצה שהתכופף זה אני, וזה בלי השיער. זה יפה. עכשיו הוא זה עף, קטע יפה. מסתובב, זה קטע יפה. לא רואים, האיש מראה את הגב, נראה לי שזה הסוף, לא? מה זה הקטע הזה? את הקטע הזה אנחנו יכולים למחוק בכלל. זה היה פעמיים, הקטע הזה היה פעמיים? כן, ועכשיו יש ראש שלום, לא, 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 נכון? היה איזה קטע פעמיים, נכון? כן, והוא רואים את האיש השמן שעושה שלום וטובה מוזרה, ועכשיו הוא נוחת, ועכשיו עוד פעם רואים רגליים, ועוד כמה שניות זה נגמר, לא, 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 לא,